מנהגי ערב יום כיפור מהספר מעיין עומר של הרב יהודה ענקי, שליטה. א', מצווה להרבות באכילה בערב יום כיפור, ודרשו זאת חז"ל מהפסוק ועיניתם נפשותיכם בתשעה לחודש בערב. וכי בתשיעי מתענים והלא בעשירי מתענים, אלא לומר לך כל האוכל בתשיעי מעלה עליו הכתוב כאילו צם תשיעי ועשירי. ונתנו טעם לזה כדי שיהיה לו כוח לצום. וכן שעל ידי כן יהיה לו מצב רוח טוב למחול לסובבים אותו. ב', ישנה מחלוקת אם מתענים תענית חלום בערב יום כיפור, ולהלכה הדבר אסור. ויש אומרים שכל העושה מלאכה בערב כיפור אינו רואה סימן ברכה, וגם לא יעבוד כדי שיהיה פנוי לאכילה ושתייה. ועיקר המצווה היא ביום ולא בלילה. וגם לנשים יש מצווה לאכול בערב כיפור, ואין זה בכלל מצוות עשה שהזמן גרמה. ג', בערב כיפור אין לאכול דגים, ורק בבוקר אפשר, וכן לא יאכל מאכלים מטובלים הרבה, שום, צלוי, ביצים ובשר שמן, שכל דברים אלו מרבים את הזרע. ד', מרבים בסליחות בליל ערב יום כיפור, אך לא ביום, שאין אומרים וידוי בערב כיפור. ומנהג הספרדים שאומרים מזמור לתודה בשחרית, ושלא כדברי הרמה. ואין אומרים וידוי, נפילת אפיים, ינחה ותפילה לדוד, ונוהגים לעשות התרת נדרים אחר הסליחות. טוב הדבר לטבול בערב כיפור, ומי שאינו יכול יערה על עצמו קיבין מים, שהם כ12.5 ליטר, ואפשר על ידי פתיחת הברז עליו בשיעור זה. ולכתחילה כדאי להחמיר בחוצצי טבילה, אך אין חיוב. ו', יש נוהגים לומר וידוי במקווה, אך במקוואות החמים הדבר אסור, ויש נוהגים ללקוט 40 מלכויות, והארי כתב 4 מלכויות, ומנהג זה לא פשט אצל הספרדים. זן, מקפידים להתפלל תפילת מנחה קודם סעודה המפסקת, ואומרים וידוי בתפילת הלחש, אך לא בחזרת השליח ציבור. צריך להפסיק לאכול ולשתות מבעוד יום, כדי להוסיף מחול על הקודש, ונאסר אף במלאכות מדרבנן. ומכל מקום, אף אם גמר סעודתו מבעוד יום, וברך ברכת המזון, אין הדבר אומר שקיבל עליו את הצום, עד שיקבלהו בפירוש. וכף החיים כתב שטוב שיפרש בפיו שאינו מקבל לצום. ט. הדלקת נרות בערב כיפור תלוי במנהג המקומות, והמדליקות מברכות קודם ההדלקה להדליק נר של יום הכיפורים, אך לא יברכו שהחיינו, משום שאם מברכות למעשה כבר קיבלו עליהם יום הכיפורים, ואם כן נמצא שמדליקה ביום כיפור, לכך יברכו שהחיינו רק בבית הכנסת עם כל הקהל. י. מצווה לכבד את יום הכיפורים בבגדים נעים, ושיהיה שולחנו ערוך כמו בשבת. מניחים פשוט ספרי קודש ומכסים אליהם את המפה של שבת. יהי רצון שנכתב ונחתם לאלתר לחיים טובים ולשלום. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.